של שיימן. משחק טוב של שיימן. שליטה מצוינת בכדור. עזרא, שיימן ממשיך את הריצה שלו. עזרא חוטף פנימה. רוצה לבעוט לשער. זה הלך אל המסגרת. קלה משמיד, וזה 2-0. איזה טעות של קלה. ולזה המש הלא חיכה. לשער כל כך קל. קלה עם כמה עצירות טובות במחצית הראשונה. משמיד כדור שהיה צריך לחבק. והמש הכובש את ה-2-0 למכבי חיפה. הכדור קל מאוד. כאן הוא כבר יכול היה לתפוס את הכדור במקום להגרף אותו. אבל הוא יגרף אותו למעלה. תראה מה הוא עושה. הוא מסתובב. זה לקלוט את הכדור, מגונן עליו בפני המשה, אבל משמיט השמטה ומללה. מסכן קאלה, דיברנו עליו כאחד השחקנים הבודדים בהפועל חיפה שהיה טוב העונה. אז הנה, דווקא עכשיו, דווקא בדרבי,